טוב. יהי רצון שהבטריה לא תיגמר לפני סוף ההקלטה. רן, שלום עליך ישי. איזה זכות. אז נקדיש באמת את הלימוד לכל החיבורים שיש ולטוב שיש. יהי רצון שיגדלו החיבורים ויגדל האהבה. תכלה שנה וקללותיה ותחל שנה וברכותיה. וגם אחרי השיעור, נכון? אופרי ואורי, נכון? אחרי הלימוד, אז מי שרוצה, נעשה פה אפילו שיעור ברכות נעים כזה עם איזה בקבוק יין, ביסה לפיתות. לכבוד חתן והכלה. וכל אחד יוכל בשמחתו גם כן להצטרף ולעורר את החתן והכלה שבתוכו. אמן. אז אולי נשאיר עוד שיר קטן. ככה אם כבר התחלנו. קצת מאחר לעצמי, זה בסדר. שם על הרדת וצחן
שמה לרדת לגור. על מה וצחן שמה לרדת, ירידה לצורך עלייה. וצחן שמה לרדת לגור, צריכה שם על נס לפני ראש השנה. רק תגידו לי, אני מספיק בווליום לצדיקים שמאחורה, או שלהגביע את ווליומי? להגביע קצת? לא שמעתי. אוקיי. ככה זה יותר גבוה, נכון? כן, הנה עכשיו זה ממש גבוה. מקווה שזה בסדר. אז מאוד מאוד מרגש ככה הזמן הזה, זמן מסוגל שהנשמה מרגישה מתכוננת, מקבלת כוחות לריטריט מאוד מאוד קשוח של 4 ימים. במיוחד אחינו הדתיים הקדושים שבוחרים להם מראש מקום להיות בו למשך 4 ימים. גם
גם משפחת ורשבסקי שהחליטה לעשות כל הסעודות אצלו בבית. פלא גדול. אז אני מכוון באמת גם את הלימוד לעילוי נשמת גם דוד בן יוסף שנפטר. מה? כן, נפטר אתמול. לא יודע איך קוראים לאבא שלו, דוד בן אברהם, אולי, יכול להיות. נשמת שמואל בן אברהם ושרה, אפי בן שאול, יותם בן ישראל. כל אחד יכול גם לצרף שלום עליכם. אלכסנדר בן רוזה, סוניה בת גרשון, כמובן. נוח בן אברהם, דפנה בת איתן. כל אחד יכול להוסיף בלב שלו, כמובן, מי שרוצים. ולרפואה שלמה של עידן בן עמול היפה, נטע בת ענת, שמואל בן אסתר. נכון, כן. שלום גילה היקר ויצחק פרימן היקר. מה? ורות צפתי. לא ידעתי שהיא רפואה שלמה. שלמה לכל מי שחולה, אין בגשמיות, אין בנפשיות, אין ברוחניות. אז אנחנו בעצם ככה רציתי לגעת באיזה נקודה שמאוד נגע בי, אז אני אשתף אתכם. יהי רצון שהדברים יצליחו לעבור למילים, ממילים לתנועה, מתנועה לעומק הלב. אז בעצם הזמן היקר הזה של ראש השנה זה חג מאוד מאוד מיוחד. והוא נוגע בנקודות שהן יקרות מאוד. שלום עליכם. שלום עליכם. הוא נוגע במסע העמוק שאנחנו סובבים סביבו במהלך השנה. אם הייתי ככה בן אדם של להפעיל את הקהל, מה שנקרא, הייתי שואל שאלה פתאום שעלתה לי בראש, מי יתארגן על עצמו לשנה הבאה? מי יודע מה יקרה איתו שנה הבאה? יש לי תחושה ש... אני לא יודע אם יש פה מישהו ש... אבל מצד שני אני באמת לא בן אדם שמפעיל את הקהל, אז אני לא אשאל את זה פשוט. אני רק אשאיר את השאלה הזאת בלי צורך להרים ידיים. מה? לא, יש את הצד שלא תלוי בנו, ויש את הצד שאנחנו יודעים מה יהיה איתנו בדיוק שנה הבאה. לפחות מצד המקללי כזה. מצד מה שתלוי בנו. חוץ מזה כמובן שיש צד שלם שהוא לא תלוי בנו. וזה נקרא כסה. זה נקרא כסה, זה כיסוי. יש דברים שמחוסים. ואחד מהחוויות המטרידות זה בעצם שאתה לא יודע מה יהיה איתך. זה חוויה מאוד מאוד מטרידה. והיא קשורה לתיקון מאוד מאוד קדמוני שהוא... שהוא נמצא בתוכי, בתוכנו. שלום עליכם. והתיקון הקדמוני הזה הוא נקרא תיקון החיפוש. איך לעשות את זה נכון, איך לעשות את זה עמוק, איך לגעת בזה בדרך היקרה והנכונה. יש בעצם מדרש שידוע שהלבנה והשמש היה ביניהם איזה עניין ביום הרביעי לבריאת העולם. כתוב, בהתחלה כתוב המאורות הגדולים, זאת אומרת שהיו באותו גודל, ואז
כתוב את המאור הגדול ואת המאור הקטון. את המאור הגדול לממשלת היום ואת המאור הקטון לממשלת הלילה. ושואלים מה קרה שם בין זה שהם שני מאורות גדולים, ואז פתאום קרה איזה החלקה כזאת שאחד הפך להיות גדול והשני הפך להיות קטן. ובגמרא מסופר על זה שהלבנה היא אמרה אי אפשר לשני מלכים בכתר אחד, ואז היא באה לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה לו את זה, ואז הוא אמר לה לכי ומעטי את עצמך. סיפור לא פשוט. אבל יש עוד גרסה לסיפור שראיתי אותה השבוע והיא פתחה לי שער מאוד מאוד נפלא. גרסה שמובאת בזוהר הקדוש. למה היה שם? פלא גדול. ובעצם מה שהיה בין השמש והירח הוא לא סיפור היסטורי, הוא סיפור בעצם שהוא מתהווה בתוכנו, הוא קורה בתוכנו ממש. צריך לדעת שבכלל הנקודה של הסיפור מאחורי הדברים זה לספר סיפורים, זה מקצוע ממש. אני זכיתי פעם שהכותרת שהייתה מספר סיפורים, וגיליתי שיש מחנה משותף לרופאים ולמטפלים ולרבנים ולמורים, שכולם מבחינה מסוימת מספרי סיפורים, סטורי טיילרים מה שנקרא בשפת הלעז. אנחנו בעצם רואים, וגם למדענים, רואים מקרים ואנחנו תופרים סיפור. יש סיפור שאנחנו מקבלים אותו ממקום מאוד מאוד עמוק, והסיפור הזה הוא יכול לעשות לי או ריפוי מאוד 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 גדול או נזק מאוד מאוד גדול, הסיפור הזה. אנחנו הולכים לבן אדם שירפא אותנו, ואנחנו רוצים לשמוע את הסיפור שלנו מזווית אחרת. אני בעצם אומר לו, תשמע, זה הסיפור שהכרתי עד עכשיו, ובבקשה תספר לי אותו אחרת. ואז המרפא הזה מספר לי סיפור חדש, ואני נרפא, כי לא שמעתי את הסיפור הזה בצורה כזאת. הלוואי. אז אני הולך למרפא, מטפל אחר, אומר טוב, אולי הוא יספר לי סיפור יותר מוצלח. זה מרפא מעצבן זה. איזה מרפא זה, רק הרס לי יותר. ולי סיפור יותר גרוע משלי. אז יש בזה סוד גדול, סוד של סיפור. זה גם אמר מוסגר, אבל זה גם קשור לנקודה שאני רוצה לגעת בה ככה, בתור הכנה לראש השנה, כי זה קשור לסיפור של החיים שלנו. יש לנו את הסיפור של החיים שלנו שהוא מבקש מזור, מבקש ריפוי עמוק, פנימי. וככה מובא בזוהר שהשמש והירח היו באותו גודל, שני המאורות הגדולים. השמש קיבלה את האור שלה ישירות מהבורא, הלבנה קיבלה את האור שלה ישירות מהבורא. הם היו שני מאורות ממש גדולים, והמאור של השמש זה המאור של ביטחון, של יציבות, של קביעות, והמאור של הלבנה היה מאור של תנועה, של ללכת, של חיפוש. פלא גדול, שני מאורות גדולים, גדולים. ואז היה כאב מאוד מאוד גדול בין המאור הגדול הזה שהוא רוצה חיפוש, לבין המאור הגדול הזה שהוא דורש יציבות. כאב. וכך מובא בזוהר, לא יכלה הלבנה להתיישב מול השמש, פשוט לא הצליחה. וכתוב בזוהר שזה התבייש מזה. לא כתוב שהלבנה התביישה מהשמש, אלא שזה התבייש מזה, כלומר שהייתה שם בושה הדדית. הבושה של היציבות מול החיפוש, הייתה שם בושה של החיפוש מול היציבות. ואז הלבנה אמרה פסוק בשיר השירים, ניגשה אל השמש ואמרה לה איכה תראה, קמה השמש והסתכלה עליה ואמרה לה איכה תרביץ בצהריים. אמרה הלבנה, שלמה יהיה כאותיה על ידי חבריך. ואז הקדוש ברוך הוא התעבב ואמר, טוב,
להוציא לך בעקבי הצון. פלא גדול. פלא גדול. שלום עליכם. נסביר את הדיבור הזה כי זה נקודת עומק מאוד מאוד נפלאה. הלבנה נקשתה אל השמש ואמרה לו, תקשיב, שמש, את מה זה יציבה? זה הורג אותי היציבות שלך. דעת מה היציבות הזאת היא תעשה? היא תמנע ממך להיות ברעייה. ראייה זה בעצם היכולת להיות כמו ראיית הצון, זה חיפוש, זה מסע. ובראייה יש את המסע הזה בין רע לבין רע. יש את המסע הזה בין רעוע לבין יודע להנהיג, רואה. איך תראה? איך תוכלי להיות בראייה אם את לא, אם את לא נופלת אף פעם, את כל הזמן שמה, מהירה. איזה התמדה מטורפת. הסתכלה השמש ואמרה הלבנה, איך תרביץ בצהריים? תקשיבי, להרביץ נשון לרבוץ. כשיהיה צהריים, כשמגיע הרגע הזה של הביטחון הפנימי בתוך הנוכחות, את לא תוכלי לשבת. יש לך את קוצים, לבנה יקרה, את כל הזמן בתנועה. שבי קצת, איך תרביץ בצהריים? הסתכלה הלבנה ואמרה, אני לא יכולה לשבת, אין לי ביטחון. שלמה יהיה כאותיה. אותיה זה אבלה, שהאבלים היו אותים, מכסים את הפנים שלהם. על ידי חבריך, אני לא יכולה להיות כמו... אני פשוט מרגישה שכשאני מתמודדת עם עם היציבות, אני בדיכאון. אני באבלות. ליד עדרי חבריך, ליד כל העדרים האלה שמצאו את עצמם, שהם שמה ביציבות המטורפת הזאת שלהם. פלא גדול. עולם היציבות שהביאה איתה השמש, ועולם החיפוש שהביאה איתה הלבנה, הם פשוט התנגשו אחד בשני. הסיפור של הלבנה התנגש בסיפור של השמש, ופשוט יצר שם שבר כל כך גדול. עד שהקדוש ברוך הוא אמר ללבנה, צאי לך בעקבי הצון. אני רואה את הבושה שיש לך מול היציבות. את צריכה לצאת למסע, מסע של עדינות, מסע שהוא בעצם מחפש דרך הדברים הקטנים, דרך העקבות של הצון, דרך דיוק הלב, שון עקבים, עד שתמצאי את האור שלך בצורה שהיציבות שלך היא תתגלה במקום אחר, תתגלה במקום אחר. המסע הזה בעצם של הלבנה הוא המסע של האדם הרגיש, הוא המסע של האדם המחפש, הוא המסע של האדם העדין מול המסע של השמש. יש גם, אנחנו בעצם מוצאים בתוך החיים מציאות של אנשי השמש ואנשי הירח. אנשי השמש יש להם את היכולת באמת לעבוד בעבודות יציבות, ברורות, בלימודים שממש מאורגנים. לאנשי השמש הדודות שלהם מרוצות מהם מאוד. הם לא מפספסים, הם שמה, הם פשוט מרביצים בצהריים, רובצים שמה. ולהרביץ זה גם לקפקף, מה שנקרא, את אנשי הלבנה שמתביישים. אנשי הלבנה מסתכלים, אומרים, יופי, אבל איך תראה? איך אפשר להיות בראייה ככה, בחיפוש, במסע, כשהיציבות הזאת היא כל כך חזקה? לא התיישבה הלבנה לפני החמה. פתאום זה לא התיישב לה. יש מציאות שהחיפוש שלי והמסע של הביטחון שלי, אני בעצם מבין שהם סותרים אחד השני, ופתאום יש מציאות שהלבנה לא מתיישבת יותר לפני השמש. היא אומרת, די, זה פשוט לא הולך יותר. היציבות שלי שלקחתי, היא עכשיו הגעתי לפרשת דרכים שהיא סותרת את המסע של החיים שלי, את מסע החיפוש. וכשהיא סותרת את מסע החיפוש,
זה הרגע שאני יוצא לי בעקבי הצון, יוצא למסע חדש. המסע הזה בעצם הוא להחזיר לי את הכוחות של עצמי. כרגע הלבנה היא מקבלת את האור שלה מהשמש, והתפילה של הלבנה, התפילה הכמוסה של הלבנה, זה לקבל את האור שלה ישירות מהבורא, מתוך מקום שהוא לא תלותי. כרגע החיפוש הוא עדיין ניזון ממקום שהוא חרדתי, ממקום של חרדה. ואומרים שלעתיד לבוא, יש נבואה שאומרת, והיה אור הלבנה כאור החמה. ואור החמה יש שבעתיים. זה נשמע כזה משהו, אתה אומר, וואלה, אז שוב פעם יהיה איזה חוסר פרופורציה כזאת בעולם. מה עשינו בזה? אבל בעצם אחד מהפירושים הנפלאים, זה שבעצם כשהחיפוש יהיה על מקומו ויקבל את היציבות שלו ישירות מהבורא, אז היציבות היא תגדל פי כמה וכמה. כשיש שלום בין הלבנה לשמש, יהיה אור מאוד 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 גדול. זה אור של העתיד לבוא, וזה אור שיכול להיות קיים בנו במציאות של החיים שלנו. זו התפילה הגדולה של החיים שלנו כלפי השנה. זה בעצם להיות בבחירה שמבקשת שלום בין השמש והירח. הרי הקדוש מביא על האמירה הזאת שאומרת, אין שני מלאכים בכתר אחד. הרי הקדוש אומר, יש שני מלאכים בכתר אחד. האמת שיש, ככה מובא ספר עץ חיים, פלא גדול. רק מה, אנחנו צריכים מוכנות נפשית, כשאני עדיין בעצם בתוך המאבקי כוח, בתוך הכאבים, בחובי הנפש, אני לגמרי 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 בתוך הסיפור שלי, והסיפור שלי והסיפור של השמש שנמצאת לידי, או אם אני בתפקיד השמש, אז הסיפור של הלבנה שנמצאת לידי, פשוט זה שני סיפורים שחובטים אחד בשני, ממש חוותה כואבת. ואז אין שני מלאכים בכתר אחד. אז מה עושים? אז אחד הופך להיות המנהיג. כוח היציבות הופך להיות בעצם המנהיג. הוא אומר לחיפוש, תקשיב חיפוש, זה מקסים שאתה מחפש, אבל תרגיע. תעשה את זה בשקט, בלילה, כשכולם ישנים. אבל זה לא הגאולה. הגאולה זה שהחיפוש והיציבות הם אחד. הם אומרים, אם אני לא אחפש, אני לא אייציב. זה פלא גדול, כי בעצם הבקשה הפנימית שכמוסה בתוכי, בתוך כל אחד מאיתנו, היא להחזיר את היציבות האמיתית שלנו. עד שהיא לא תחזיר, אז אנחנו כל הזמן באיזה חוויית מעט, שזאת גם חוויה חשובה. כדי להתמודד עם תיקון הירח, אני צריך הרבה מאוד אומץ. כי בעצם תיקון הירח שבתוכי, הוא מדבר על תיקון החיפוש העמוק, תיקון הלא נודע. תיקון הלא נודע. תיקון הלא נודע, הכוונה שאני מתמודד עם המקומות בתוכי שאני לא מכיר, ואני מתמודד עם ההמשך של החיים שלי, שאני לא יודע מה הולך לקרות. זה כל כך מפחיד להתמודד עם הלא נודע, שבדרך כלל אנחנו מתמודדים איתו איזה יום יומיים, ואז מוצאים איזה נודע אחד תחליפי, שיסדר אותנו לתקופה הקרובה. והנודע התחליפי הזה הוא בעצם סוגר איזה פינה שהיא אמורה להיות זמנית, אבל הזמניות הזאת לפעמים לוקחת איזה 4-5 שנים. תיקון הלא נודע, זה כל כך מפחיד להיות בלא נודע הזה. זה מפחיד כי זה להתמודד עם התיקון של הלבנה. התיקון של הלבנה היא בעצם קודם כל להצליח להגיד, מעיזה להיות לא ביציבות. אני מעיזה קודם כל להרגיש את החוויה הזאת, עוד לפני שאני עושה איזשהו צעד עם זה. אני מוכן קודם כל להיות שם בתוך החוויה, להקשיב למקום הזה שהוא מוכן להיות, לא להיות מופעל וחושב מחוסר היציבות. יש אחרי זה מה אני אעשה עם זה, איך אני אפעל עם זה, אבל יש חוץ מאיך אני אפעל עם זה, קודם כל לשחרר את המחשבה שלי למחשבה שהיא מחשבה חירותית, שהיא לא תלויה במחשבת השמש. מחשבת השמש היא בעצם מחשבה שכל עוד היא מנותקת מהירח, כמובן, היא גורמת לי לפעול מתוך החרדה שלי,
אני חרד, אני מת מפחד. אני מת מפחד שאני לא אחיה, אני מת מפחד שאני לא אהיה בזוגיות, אני מת מפחד שאני לא אהיה בהורות טובה, ואז כל הפחדים האלה הורסים לי את החיים. אם החיים מבקשים ממני חיפוש, הם לא יצליחו להיות לידי יותר. בדרך כלל שבן אדם חרד לחינוך של הילדים שלו, אז הוא הולך לדפוק את החינוך של הילדים שלו. כשבן אדם חרד לזוגיות שלו, זה בדרך כלל שלב לפני שאני הולך לדפוק את הזוגיות שלי. כשאני חרד לחיי, אז אני מתחיל לדחוף לעצמי מלא מזון בריא בצורה לא בריאה, וגם את זה אני מתחיל להרוס. אני עוד לא הגעתי למדרגה הזאת, אני מייחל להגיע לניסיון הזה. אבל את השניים הקודמים אני ככה, בפרט חינוך הילדים. המקום הזה של ההרפיה הוא בעצם מחזיר את העבודה אליי. הוא בעצם אומר לי, תקשיב נשמה, אין שמש באמת, באמת השמש היא קצת מתעתת, היא נותנת לך לחשוב שהיציבות היא מגיעה מפעולה חיצונית שאתה הולך לעשות, וזה לא נכון. כמו שכתוב בתהילים על הפסוק שיר למעלות, אשא עיני אל הערים מאין יבוא עזרי, אל ייתן למוט רגליך. כתוב, יומם השמש לא יקקה וירח בלילה, שהשמש לא תסנבר לך את החיפוש. זאת אומרת, אם אתה חושב שהיציבות שלך היא מגיעה מהשמש, או החוסר היציבות שלך מגיע מהירח, אז תדע שזה לא זה. יומם השמש לא יקקה וירח בלילה. השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. יש לך מציאות שהיא בלתי אמצעית. וכל עוד אני לא מגיע לתודעה הבלתי אמצעית הזאת, אז אני עדיין פשוט תולה את החיות שלי בכל מיני שמשות שזה יוצר בעצם חוויה לא טובה. השמשות האלה יכולות להיות בן הזוג שלי, בת הזוג שלי, הילדים שלי יכולים את השמש שלי, החברה, כל מיני אנשים, מורים. אני נתלה בעצם בכל מיני שמשות, ואני מאבד את הקשר של החיפוש העמוק ביני לבין החיים. חיפוש שנקרא איך תראה. המציאות הזאת שאני אומר לא מתיישב לי. זה דורש המון המון אומץ. זה בעצם הדיבור של הלבנה כשהיא עמדה מול השמש. היא אמרה, לא מתיישב לי. משהו פה לא מתיישב לי. אני מזהה שאני חי תקופה מאוד מאוד ארוכה ביציבות שאין בה אפילו לחלוחית של חיות. מה נסגר איתי? מה קורה איתי? אני לא יכול שמה שיניע אותי יהיה היציבות בחיים שלי. ברגע שזה הזרמת החיים שלי דרך היציבות ולא מתוך הביטחון הפנימי, אז השנה שלי בעצם היא שנה שמונעת סביב השמש. המניין שאנחנו מונים הוא דרך הלבנה. אנחנו בעצם שמים את הדגש שלנו על הלבנה, כי הדגש שלי הוא בעצם דגש על החיפוש. ברוב החגים הם בעצם באמצע החודש, כשהלבנה במלואה, כדי לחגוג בזמן שאני בטוב, מה שנקרא. כשהחיפוש שלי תופס פירות, אז זה זמן טוב לחגוג. אבל ראש השנה הוא הזמן שהחיפוש הוא בתקופה המתסכלת ביותר. תקעו בחודש שופר בכסל יום חגנו. איזהו חג שהלבנה מתכסה בו? זהו ראש השנה. ראש השנה זה החג, נקרא חג, אף על פי שהוא לא נקרא אחד שלושת החגים, קוראים לו חג, והוא חג שהלבנה מתכסה בו, שיש בו איזה כיסוי מסוים, והכיסוי הזה הוא בעצם כיסוי שמכסה לי על הידיעה שבחיים, מה הולך לקרות איתי השנה. אני מתמודד בראש השנה, ההתמודדות שלי זה עם הלא נודע. אני הולך אל הלא נודע, אין לי מושג מה הולך להיות איתי השנה. ככל שאני מסכים פחות לדעת, ככה יכול להיפתח לי אור
ממקום יותר גבוה. ככל שאני יותר יודע, אז אני יותר יונק את הכוחות שלי מאור השמש ולא מאור הבורא. ככל שאני יותר יודע, אני בעצם יותר יונק את הכוח שלי מעולם ההישרדות, ופחות יונק את הכוח שלי מעולם האינסוף, מעולם שהוא בעצם מעבר להישרדות. וזו תפילה כל כך גדולה. אבל כדי להגיע למדרגה שאני מסכים לא לדעת, מסכים לפנות את הלב שלי כדי לא לדעת, זה מדרגה מאוד מאוד גדולה. רוב המאבקי כוח שיש לנו בחיים זה כי אנחנו יודעים, כי בעצם השמש שלי מתנגשת עם השמש של בן הזוג שלי, השמש שלי מתנגשת עם השמש של הבן אדם שלידי, וזה חוויה לא רק מעייפת, זה חוויה הורגת, זה חוויה מתישה. שתי שמשות שמתנגשות אחת בשנייה זה חוויה נוראית. חוויית מאבקי הכוח היא בעצם אומרת, וואלה, יש לי את הסיפור שלי, אבל הבן אדם הזה, זה שלידי, הוא לא מבין את הסיפור שלי, והוא מעצבן אותי בגלל זה, כי ניסיתי להסביר לו כבר 5 פעמים את הסיפור שלי, והוא כאילו לא מבין סיפורים, הבן אדם, מין בן אדם עם בעיית קליטה קשה. כשאני בתוך סיפור, אני בעצם, אחד מהדברים הקשים שקורים כשאני בתוך סיפור זה שאני לא עובר שינוי. אני כל כך בתוך הסיפור שלי שאני לא עובר שינוי. אשתי היקרה סיפרה לי סיפור, היקרה, היא קוראת את הספרים אצלנו בבית. שלנו הסדרים מאוד מאוד סגורים בעניינים האלה, היא קוראת ואני מספר את זה אחרי זה. סיפרה לי שקרה באיזה מקום שאחד מהדברים הקשים לבן אדם אם הוא רוצה להתפתח זה אם הוא גר בסביבת אנשים שכולם בעצם חושבים באותה צורה. בעיקרון זה נורא נוח, זה באמת נוח, כשאני נמצא בסביבת אנשים שכולם חושבים אותו דבר, זה מדהים, זה כל כך מקל על הלב, זה מקל עליו עד שבעצם באיזשהו שלב לא ממש צריך אותו, את הלב, איבר מיותר. מה יש לי עכשיו להרגיש אם כולם מרגישים אותו דבר? תענוג. אני יודע, כי כולם בעצם יודעים אותו דבר. יש לי אותם דעות כלפי אותם אנשים. יש לי אפילו קבוצות אנשים שאני סגור אליהם בצורה מאוד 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 אבסולוטית. זה נפלא. בעצם כשאני בתוך הסיפור שלי, הסיכוי שמישהו יצליח לשנות לי את הסיפור, זה סיכוי קלוש מאוד. למעשה אין סיכוי שמישהו ישנה לי את הסיפור, אלא אם כן. אלא אם כן אני מגיע לראש השנה. פלא גדול. כל עוד אני לא מגיע למקום שנקרא ראש השנה, הראש, ההתחלה, והעיוור הזה שנקרא ראש, השורש של השנה, אז לא יהיה שינוי השנה. כל עוד אני בעצם עדיין נמצא באותו סיפור, יש לי כמה חברים טובים שהם בעצם גם מחזקים לי את הסיפור שלי, ואני בא מדי פעם, פעם ביום, יומיים, אני יושב איתם, אני אומר להם, תקשיבו איזה יום קרה לי, ואני שופך לפניהם את כל הסיפורים שקרו, שכולם בעצם חלק מאותו סיפור שלי, וכולם אומרים, בטח, נכון, כי האנשים האלה והאלה הם אנשים רעים, לכן זה קרה לך. ואני מהנהן ואני אומר, יפה, הם מחזקים לי את הסיפור שלי. או אם הסיפור שלי זה סיפור של אלבון, אז אני אמצא 2-3 חברים שהם יודעים להיות גם כן באלבון, ונהיה מולבנים ביחד. איזה חיים דרק, חבל על הזמן. כל מי שיביא לי סיפור אחר הוא אדם טועה, או אדם משקר, או שהוא לא רוצה בטובתי. אבל בעצם המפגש של 2 סיפורים הוא מפגש של התנגחות. הדבר הקשה והמרפא ביותר זה שבדרך כלל כששני אנשים מתחתנים, אם הם זוכים והשכינה ביניהם, כל אחד מביא את הסיפור שלו. פלא גדול, פלא גדול, פלא גדול. אם הם זוכים, אז הלבנה והשמש הם לא רוצים שאחד יהיה עם הכתר והשני יהיה עם המזוודה. סנצ'ו פנצ'ו מה שנקרא, מי שזכה לראות פעם דון קיחוטה, עליו השלום.
מי שזכה זה מציאות לא של מאבקי כוח, אלא שיש שני מלכים בכתר אחד. המסע הזה של שני מלכים בכתר אחד הוא מסע שמבקש ממני להיות בראש השנה. בעצם כשאני מזהה שאני במאבקי כוח בלתי נגמרים, ששתי השמשות פשוט נדפקות אחת מהשנייה, אני אומר, אוקיי, הסיפור שלי יש בו בעיה. יש בו בעיה. כי אני בתוך סיפור. וכדי להגיע לריפוי אני צריך להתנתק מהסיפור שלי. זה כואב, כאב גדול. להצליח לשנות סיפור, אף מטפל ואף מרפא, ואף מדען, ואף מורה, ואף רב, לא יוכל לשנות לי, כל עוד יש לי אותו. ההסכמה הזאת להגיד לא התיישבה הלבנה כנגד מול השמש, היא הסכמה מאוד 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 קשה. היא בעצם נראית כמו נסיגה, כי בעצם אם הלבנה הייתה קצת מורידה את הפרופיל, מה שנקרא, מורידה את הראש, הם אומרים לה, מה את עושה עכשיו רעש? תקבלי את האור שלך מהשמש, תקבלי את היציבות מהשמש, והכל יהיה בסדר. אבל היא נעלבה, אמרה, אני לא רוצה להעביר את הגלגול שלי, של הירח, בצורה כזאת. אני רוצה לגלות את הסיפור שלי, גם כן. ואני מאמינה שהסיפור שלי והסיפור של השמש, אנחנו נוכל למצוא יום אחד סיפור שהוא סיפור אחד, שהוא נקרא כתר אחד. כתר אחד זה מה שנמצא מעל הראש שלי. זה הסיפור בעצם מעל הסיפור שלי. ואז אמרה לפני הקדוש ברוך הוא, אי אפשר לשני מלאכים בכתר אחד. יש פירוש, אמרה לו את זה בשפת סימן שאלה. אי אפשר לשני מלאכים בכתר אחד? אי אפשר שיהיה איזה סיפור אחד שהוא מעל הסיפור שלי ומעל הסיפור שלו? איזה סיפור שהוא בעצם נותן מקום גדול להחזיר שיהיו שני המאורות הגדולים? ואז הקדוש ברוך הוא אמר לה, דעת מה אפשר, אבל בשביל זה את צריכה לצאת למסע. צאי לך בעקבי הצון, לכי תחפשי עקבות של שמחה, עקבות של חיות, עקבות של אהבה, עקבות של אמת, ומשם לאט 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 תוכלי להזין את עצמך עד שיהיה אור הלבנה כאור החמה. ואור החמה יהיה שבעתיים, עד שהחיפוש בעצם הוא יהיה כל כך יציב שהיציבות תגדל פי כמה וכמה, עד שהשמש והירח בעצם לא יהיה ביניהם סתירה. בעצם המסע שלי, כשאני חוזר למקום שלי, לעבודה שלי, למסע שלי, המסע שלי הוא לבקש לצאת אחר עקבי הצון, לצאת אחרי החיפוש באומץ מאוד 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 גדול, כדי למצוא את הביטחון שלי לא מתוך עולם ההישרדות. אני לא מתיישב לי שבגלל שהדברים ככה הם יותר יציבים, אז אני בעצם הולך לקבור את הסיפור שלי. נכון שזה צריך הרבה מאוד אומץ כדי לעשות כזה דבר, או כדי להגיד כזה דבר, או אפילו כדי לחשוב כזה דבר, אבל אי אפשר אחרת. כשאני מעיז ללכת בעקבי הצון, זה גורם לי לעשות כל מיני שינויים. זה לא מחייב לעשות שינויים בהכרח דרסטיים במעשה ישר, אבל קודם כל שינויים בעולם המחשבה, ששום דבר לא מובן מאליו, שום דבר לא חייב. כל הצריך הזה שאני מקבל מאור היציבות של עולם ההישרדות, הוא לא מחויב המציאות. הוא בדיוק האמונות שלי שבתוך הלב, שהופכות אותי להיות אדם עצוב ויציב. לא הגיוני שהיציבות שלי והעצבות שלי הם יהיו חברים טובים. לא הגיוני. הגיוני שהשמחה שלי והיציבות שלי יהיו חברים טובים. כשאני מזהה שהיציבות והעצבות הם חברים טובים, והשמחה והכולולולו שבתוכי, השיגאון, הטרללה שבתוכי הם חברים טובים, אז אני אומר, אוקיי, יש לי פה איזה מסע רציני לעבור. מסע שהוא לאט לאט מתנתק מעבודה הישרדותית. מסע שמבקש רפואה אמיתית. העצה שאומרת בראש השנה זה תקעו בחודש שופר בכסל יום חגנו. זאת אומרת, כשהזמן מתכסה ואתה רוצה להתנתק מהסיפור שלך, אז העצה, הייעוצה, זה תקיעת השופר.
תקיעת השופר זה התקיעה. כשאני תוקע בשופר, אני מתחבר עם הקול שהוא נמצא לי בתוך הבטן שאין לו מילים. זה קול שאני לא יודע להסביר מי אני עדיין. אני לא יודע מה אני יודע כרגע מה אני לא. אני יודע שכשאני עומד מול השמש ומול היציבות, אז אני מבין שהזהות שאני הצבתי לעצמי במהלך הזמן היא זהות לא נכונה. היא לא נכונה לי עכשיו. אבל מה אני כן? אני לא יודע, אין לזה מילים עדיין. אבל יש לזה קול. יש לזה קול. תקיעה בשופר נקראת הקול הפנימי שאני עוד לא יכול לדבר אותו. זה פלא גדול, זה עמוק עמוק, ואני רוצה שזה יכתיב לי את השנה. זה הגילוי האלוקי העמוק ביותר שעובר דרכי. אני לא מוכרח לתקוע בשופר, אני מתבקש בעיקר לשמוע קול שופר, לשמוע את הקול של השופר של עצמי. הקול הזה שהוא בעצם מגלה לי סיפור חדש לגמרי, עדיין אין לו מילים, וזה טוב. לא, כמה שפחות מילים זה יותר טוב, כי הוא הכתר של הסיפור שלי. הוא מעל התודעה כרגע, כי הסיפור שלי הוא עדיין סיפור של חיכוך, של מאבקי כוח, ביני לבין עצמי, ביני לבין הסביבה, ביני לבין בני הזוג שלי. ראש השנה הוא נקרא, בתורה הוא נקרא יום תרועה. יום תרועה מלשון איכה תראה. תרועה זה הקול שאנחנו מוצאים בשופר, שהוא עוד לא סגור על עצמו אם הוא שבור, כי תרועה זה מלשון שבירה, תרועם בשבט ברזל, מלשון שבירה, או מלשון ראיית צון, חיפוש והנהגה של החיים שלי. יום תרועה, היום של הלבנה. בראש השנה בעצם אני נחשף לחיפוש העמוק והחסר אונים שלי. כשאני נחשף לחיפוש העמוק והחסר אונים שלי, מיד מגיע הקול הזה המחור לשמש ואומר, טוב, אני חייב לפתור את זה באיזה פתרון טכני. אוקיי, אני יודע מה אני אעשה. אני ארשם ללימודים מיד במוצאי ראש השנה, אני פותח את המחשב ואני נרשם שם ללימודים ואני סוגר את הסיפור. אני נרשם ללימודים, אל תרשם ללימודים, נרשם. לא, כן, נרשמתי, זהו. שילמתי להם כסף, אני לא יכול להחזיר עכשיו. להחזיר זה יהיה לי יקר, ולכן עדיף ללמוד שם עכשיו 7 שנים הבאות. תודה לאל, סגר לי את הפינה הזאת. זה מלחיץ, זה כמעט, זה כל כך מלחיץ להיות בלא לדעת. והלא לדעת הזה הוא מתבקש, הוא מתבקש. הוא מתבקש באמת מעומק הידיעה, כדי ליצור לעצמי שנה חדשה, שנה שאני מסכים בלב שלם לא לדעת, פלא גדול. והתפילה עמוקה בעצם שיש לי, זה שהשנה באמת אנחנו מבקשים מעומק הלב שנה חדשה, להגיע עד לראש השנה, שבראש השנה נצליח להגיע עד למקום הזה שנקרא ראש השנה, שלא נשאר בעצם בחלק התחתון של השנה, החלק שהוא ישר רוצה לסגור פינה. זה בקשה לא רק לראש השנה, אלא לגבי המקומות שאני מבין שכבר זה לא מתיישב יותר, שזה כבר לא מתאים יותר. לא מתאים, לא מתאים. המערכת הזוגיות הזאת היא מבקשת שינוי, המקום עבודה הזה מבקש שינוי, המקום לימודים הזה מבקש שינוי. יש כל מיני דברים בתוך החיים שלי, כשאני מסתכל עליהם רטרואקטיבית, שמבקשים שינוי, כי אם אני לא אתן להם את השינוי הזה, אז אני בעצם, במקומות האלה, יהיה בן אדם לא חי. אני אהיה בן אדם עם מוות מסוים, עם עצבות. שהעצבות והיציבות הם בעצם, הם אחד שם. זו בקשה מאוד מאוד גדולה, מעומק הלב. רצון שבאמת השנה אנחנו נצליח לגעת במקום הזה. אספר לכם סיפור נפלא שסיפרה לי אותו אשתי היקרה, כרגלה, קודש, על היהודי הקדוש מקשיסחה. מסופר עליו, על היהודי הקדוש, הוא היה מספר על עצמו. היהודי הקדוש היה תלמיד של הרבי החוזה מלובלין. הוא היה איש מאוד מאוד מיוחד. החוזה מלובלין היה המורה שלו. והיהודי הקדוש, הוא לקח, ככה כינו אותו, היה לו, קראו לו רבי יעקב יצחק, וגם לרב שלו קראו רבי יעקב יצחק,
ולכן כינו אותו בשם אחר, זה אחד מהסיבות שכינו אותו בשם אחר. והיו לו איכויות מאוד מאוד שונות מרבו. והוא היה מספר שכל ראש השנה הוא מגיע למצב שהוא פשוט לגמרי לא יודע כלום, לגמרי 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 לא יודע כלום, ואז הוא מקבל התחדשות חדשה בראש השנה, והיא כל כך חדשה עד שנראה לו שכל מה שהוא ידע אי פעם זה כעין וכאפס לעומת מה שהוא יודע עכשיו. פלא גדול. דובי הצדיק. וכל שנה הוא היה בעצם משיג השגה גבוהה יותר ויותר. וכל שנה זה היה פלא גדול. שנה אחת הוא קרא בספר עזיאל המלאך, פתאום נתגלה לו בעודו לומד, שהשנה הזאת, זה היה בעצם כמה ימים לפני ראש השנה, השנה הזאת הוא הולך למות. זה הוא הולך להיפטר מן העולם. הגיע לרבי שלו החוזה מלובלין ואמר לו, תשמע רבי, השנה זהו, אני הולך להיפטר מן העולם. הסתכל עליו החוזה מלובלין ואמר לו, תשמע, תשאר פה איתי, אם תשאר איתי פה בעיירה שלי בראש השנה, אני מבטיח לך שאתה לא תמות. אמר לו היהודי הקדוש, אני יודע, אני לא אשאר פה איתך השנה. וחזר לביתו, לבשיסך, לעיירה שיגר בה. באותה שנה, היהודי הקדוש, הוא נפטר. באמת זה קרה. הוא יכל לחיות, אם הוא היה נשאר בראש השנה אצל החוזה מלובלין, הוא בחר לחזור הביתה, הוא נפטר באותה שנה. מספרים לשני חסידים שהלכו באותו יום שהוא נפטר, ואחד אמר לחברו, שמע, יש לפעמים חיבור שבן אדם הוא קולט, שכשהוא קולט אותו הוא כבר לא יכול יותר להיות חי כמו שהיה חי קודם. אומר, גם למשה רבנו זה קרה, כשהוא הבין את ההשגה הזאת הוא כבר לא יכול יותר להישאר בתוך הגוף שלו, וגם ליהודי הקדוש זה קרה. מספרים עליו על היהודי הקדוש שהבחירה שלו הייתה לחזור הביתה בראש השנה, הייתה בחירה שבעצם להביא את האור המיוחד שלו, את ההתחדשות המיוחדת שלו, גם במחיר שזה יגבה. הוא יודע שהמחיר שיגבה להישאר חי ולא להישאר חי הוא מחיר יותר גדול. יש לנו תפילה גדולה השנה באמת להיכתב בספר החיים, גם החיים הגשמיים אבל גם החיים הנפשיים הרוחניים, להיות אנשים שמחים יותר, אוהבים יותר, נכונים יותר, שהיציבות שלנו לא תהיה פחות יציבה אלא יותר יציבה, שבעתיים יותר יציבה, אבל מתוך מקום של שמחה, של אמת, של אמונה, של אהבה. יהיה רצון שהיציבות שלנו תהיה האהבה שלנו, יהיה רצון שנדע להיפטר מהסיפורים האלה שדופקים לנו את החיים, שכשאנחנו באים לקבל סיפור חדש נדע לפני זה לעשות ריסט מאוד מאוד רציני כדי למחוק את הסיפור הישן, כדי לקבל כתר חדש, כתר שהוא מאפשר מקום לשני המלכים למלוך, מלך היציבות ומלך החיפוש. פלא גדול. ליבי בוקר זמר אך כמיים מסתחרר ואף לא קל כנפיים נשר בשמיים מליבי בוקע סמר החמיים מסתחרר ואף לא קל כנפיים נשר בשמיים שר לי מסחור, שר לי מבדמה, מתאר נפשי, בצליל בצבע, שירתה שלי מטבע. שר לי מסחור, שר לי מבדמה, מתאר נפשי,
שירו אחיותיי, שירו נא ביחד את אבי בגיעה, חלף הפחד, שירו נא ביחד. מיליתי בוקע זמר החמה, מסתכלר ואף לא ותהר נפשי בצחיר הצבע, שירת אשר עם הטבע, שר ליבי בסחוק, שר ליבי בדבע, ותהר נפשי בצחיר הצבע, שירת אשר עם הטבע. ביחד.
אמונה ביחד, שמונה תודה רבה.